בעניינה דיומא לגבי חג הפסח, מהות החג וליל הסדר, הדבר למדו שאדם עושה לטובה לחברו, הציל אותו מבעיה גדולה, הלווה לו איזשהו סכום כסף בעת צרתו, ולאחר תקופה, כל כמה זמן שהוא רואה אותו, אז הוא אומר לו, מודה לו על כל החסדים והטובות, והוא מעלל אותו כמה הוא עזר לו, ותודה ותודה ותודה, וכל פעם שהוא רואה אותו כל שבועיים שלושה, ותודה ותודה. ומה הדבר דומה? הקדוש ברוך הוא עשה נס לעם ישראל, גאל אותם מהעבדות במצרים, הוציא אותם לאור גדול, קרא להם את הים, וכן ניסי ניסים, עשה את המכות, כל מה שקשור בזה. אז אנחנו אומרים, בכל חודש בהלל ובתפילה ובכל שנה בהגדה של פסח, מה אנחנו אומרים? מודים לקדוש ברוך הוא, ממצרים גאלתנו השם אלוהינו, מבית עבדים פדיתנו, אומרים לו תודה כפרה עליך אבא, זה העבדים, העבדים זה קשה לתאר את הסטטוס של העבדים, אנשים נטולי זכויות כמו שואה, רק שהשואה הייתה 3-4 שנים, שם הם היו 210 שנה, עם ישראל נשתעבדו, אנשים נולדו בתוך עבדות. בר מינן. היה היום ונורא. אז אם כן מתבקשת השאלה, מה העניין של ליל הסדר, עוד שנה להגיד תודה רבה, אתה אמרנו כל כך הרבה פעמים תודה רבה אבא, כל פעם לעשות תודה רבה, די חלאס, מספיק. כמה פעמים אתה יכול להגיד לי תודה רבה, תודה, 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 שלום. אלא שיש כמו עניין שהתורה כולה, כל תורת ישראל, בראשית ברא עד לעיני כל ישראל, כל התורה מגולמת בגוף האדם. ולקצר את השיחה, אנחנו אומרים שכיוון שכך, יש באדם גם קריאת ים סוף, וכל הסיפורים שמובאים בתורה נמצאים בגוף האדם, על פי הסוד. וכיוון שכך, יש בגוף האדם איזושהי נקודה שנקראת מצרים, ממצרים גאלתנו. זה לא כפשוטו, זה יש עוד רובדים על פי הסוד בדברים האלה, לא רוצים להיכנס על זה עכשיו, בטח לא במדיה. אז אדם שהוא נמצא במצרים, הוא נמצא במצר, בצרה, הוא רוצה לצאת משם. אז בליל הסדר, שאדם עושה את ליל הסדר כהלכתו, הוא מושך שפע אורות מהעליונים, שנותנים לו כוח לצאת במצוקה שלו. לכן צריך להקפיד, לא לזלזל, בהלכות של ליל הסדר, לשתות 4 כוסות, ולאכול מצות, ולברך, לא לעשות בדיחות בליל הסדר. זה מרחיק את השכינה הקדושה. מצווה להיות שמח, כן. כשאדם יוצא מהתעלות של החמאס, אז שבוי שהוא יוצא, הוא לא יושב לעשות ליצנות. הוא יושב להודות, הודיה אמיתית, שחייב כל אדם ואדם לראות את עצמו כאילו הוא יוצא ממצרים, אבל נכון שאנחנו מודים על היציאה של האומה היהודית מהשעבוד במצרים, אבל בתוך כך כל אחד ואחד מאיתנו יוצא לגאולה, בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, בליל הסדר הזה שאנחנו עושים את המצוות, והגעתי לבנך ושרים כהלכה ועושים את הכל, זה לא מקום עכשיו לפרט מה בדיוק צריך לעשות על פי הסוד, אבל גם לפי הפשט גם טוב בוודאי, שאדם עושה מסירות נפש בקדושה ומצפה לישועה, בעזרת השם, ישועה קרובה לבוא לכל עם ישראל, ולא יידח ממנו נידח, כל עם ישראל אחד.